טוב, חורף במינסוטה, זה האוטו שלי. מי שלא מאמין, יש פה באמת אוטו מלמטה. בלי שקר. לאט לאט, אל תעשה מהר. ועכשיו אני צריך לגרד את כל העסק הזה ולקוות שהאוטו מתניע. נו, תגרד, אל תדבר. וזה רק מאתמול בלילה, זה לא... חבוד, תגרד רק את השמשות, לא את האוטו. שמע, זה לא יורד. תראה, זה קרח. בטח שזה קרח.